אנחנו לומדים בסדרת השיעורים שלנו מתוך הספר דעת תבונות לרבנו משה חיים לוצאטו עליו השלום. השיעור מוקדש לרפואת איתן בן דניאלה ומיטל נעמי בת גילה. אנחנו עסוקים במגבלות השכל האנושי. בשיעור הקודם הבאנו דברי הרמב״ם בנושא שלילת התארים או התארים השליליים. שם עסקנו בשאלה מדוע נכון יותר לתאר את הבורא על דרך השלילה ולא על דרך החיוב. הרמב״ם לימד אותנו שכשמתארים את הבורא על דרך החיוב, אנחנו בעצם מצמצמים ומגבילים והופכים את המופשט למורכב, וכבר בא המופת על כך שהוא מחויב המציאות ושאין בו הרכבה. בזה עסקנו בפרק הקודם. בסוף הפרק הקודם אמרנו שנעסוק גם בדרכו של רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי, בסוגיית התארים. במאמר שני בספר הכוזרי, רבי יהודה הלוי בפתיחת המאמר מתאר את האווירה, את המציאות, במשל או במציאות, תלוי איך מתייחסים לספר, על מה שקרה בממלכת כוזר לאחר המאמר הראשון. אחר השיחות האלה, הוא כותב, באו כל הדברים אשר סופר עליהם בספרי דברי ימי הכוזרי. המלך גילה את סוד חלומו לווזיר אשר לו, ובחלום אשר נשנה עליו כעת, אליו כעת נאמר לו כי ילך אל הרב ארסן, לבקש שם את המעשה הרצוי בעיני האלוה יתברך, וילכו שניהם יחדיו. מי? המלך והווזיר. המלך והווזיר הולכים אל הערים ההם אשר במדבר מעל לים. ובאחד הלילות מצאו מערה שאליה היו באים אנשים מבני ישראל מדי שבת בשבתו לשבות בה. אל האנשים ההם גילו את ליבם ובפניהם קיבלו עליהם את דת ישראל בהימולם שם במערה ההיא. ואחרי כן שבו אל ארצם וליבם שלם עם דת ישראל. אולם זמן רב היו מסתירים את סוד אמונתם עד שמצאו תחבולה לגלות את הסוד לאט לאט לאנשי סגולה מועטים. וכאשר נתרבו הנאמנים גילו את צפוניהם ברבים, ובהיותם לרוב בקרב עמם הכניסו את שאר הכוזרים בדת ישראל. ואז קראו לחכמים יהודים מארצות רבות, ורבים באו וספרים בידיהם, והכוזרים למדו תורה מפיהם. ואחר הדברים האלה גדלה הצלחת הכוזרים, וגברו על שונאיהם, כבשו ארצות רבות, ואוצרות גנוזים נתגלו להם, ויגדל צבאם עד הגיעו למאות אלפים. ועם זה, אהבו את תורת ישראל, והריצו את ירושלים עיר המקדש, עד אשר הקימו להם תבנית משכן אשר עשה משה עליו השלום, והיו חולקים כבוד לבני ישראל הגרים בתוכם ומתברכים בהם. כל אלה סופרו בספרי דברי הימים אשר להם. והמלך, בבואו ללמוד את התורה ואת ספרי הנביאים, עשה לו את החבר ההוא לרב, והיה שואל ממנו שאלות על הלשון העברית, וראשית שאלותיו הייתה בדבר השמות והתארים המיוחסים בתורה לאלוה, שלפי הנראה יש באחדים מהם מן ההגשמה לאלוה, אם כי השכל דוחה את ההגשמה והתורה לא הרחיקה אותה במפורש. למה המלך כשבא ללמוד תורה מתחיל קודם כל לעסוק בתארים? אין דברים יותר תקופים לעסוק בהם? כאילו מישהו מאיתנו עסק אי פעם בתארים?
תשובה. זה עניין של תרבות. חשיבה בהרבה מאוד מקרים היא תוצר של תרבות. אדם שגדל בחברה אלילית, חברה אלילית היא חברה מאוד מצמצמת. היא מבקשת למשש. לא לחינם עובדי אלילים עושים פסלים. הם צריכים משהו פיזי להתחבר אליו. כי למופשט קשה מאוד להתחבר. אתם יכולים לראות את זה בכל סוג של לימוד. יש אנשים שרגילים ללימוד ויזואלי, לא עיוני. כשהוא נדרש לעסוק במופשט ובדברים עיוניים, הוא מתבלבל ומאבד את עצמו. מי שהיה עובד אלילים, גם כשהוא מתגייר, החשיבה שלו לא מתגיירת ביום אחד. צורת החשיבה של עובד אלילים מלווה אותו גם אחרי שהוא מתגייר. וכשהוא מבקש את האלוה, הוא מבקש אותו באותם ערוצים שבהם הוא עבד אלילים. לכן הוא מיד ניגש לתארים, כי הוא מחפש משהו להחזיק בו. מישהו להתפלל אליו, אבל מישהו מוחשי. מישהו שניתן להגדרה. מישהו שכשאתה עומד מול הקיר אתה לא מרגיש שאתה מדבר עם קיר. אדם שחונך מילדותו להתפלל להשם, אף פעם לא קורה לו שהוא עומד מול קיר והוא שואל את עצמו עם מי אני מדבר. לעומת זאת, אדם שלא נתחנך על תפילה ושב בתשובה שלמה, כמו שסיפרנו על הרב אורי זוהר זכר צדיק לברכה בפרק הקודם, בתחילת הדרך אי אפשר שמחשבה כזאת לא מתגנבת. אמר החבר, כל שמות האלוה, חוץ מן השם המפורש, הם סיפורים ותארים נוספים על עצמותו, שכולם שאולים מהיפעלויות שהנבראים נפעלים מגזרותיו וממעשיו. יש את השם המפורש, שאותו אנחנו לא אומרים, אבל כל השמות האחרים הם תארים שכולם שאולים מעולמו של הנברא. שכולם שאולים מההיפעלויות. למשל, הייתי בהרצאה, לפני בחורי ישיבה, אומר לי בחור, מה זה נקרא לעשות נחת רוח ליוצרנו? מה, יש לו נחת? כאילו, הוא לחוץ אם נעשה או לא, וכשאנחנו עושים יש לו נחת? נחת רוח זה תיאור של מצב חסר. אם אין לו נחת רוח, הוא בחיסרון חס ושלום. אז מה זה נקרא לעשות נחת רוח ליוצרנו? אומר רש"י, ריח ניחוח ישל השם שאמר ונעשה רצונו. מה הוסיף רש"י על לעשות נחת רוח ליוצרנו? מה זה נקרא לעשות נחת רוח? שאמרנו שהוא אמר ועשינו את מה שהוא רוצה, אז יש לו נחת רוח. מה הוסיף רש"י? רש"י מסביר לנו את מה שאומר כאן רבי יהודה הלוי. בעולם שלנו, כשנעשה רצונו של מישהו, נגרמת לו נחת רוח. כשאנחנו עושים רצונו של מקום, דהיינו, מתקנים את רצוננו ומכשירים אותו להיות מקבל על מנת להשפיע על השפע שהקדוש ברוך הוא קישב עבורנו, אנחנו בעצם מקרבים את הבריאה אל תכליתה. כשמקרבים בריאה אל תכליתה, זה עשיית רצון השם, שהרי הוא מיטיב לנבראיו. המצב הזה בעולם שלנו נקרא נחת רוח. שכשאדם אומר ונעשה רצונו בעולם שלנו, זה נקרא שיש לו נחת רוח. אבל זה לא שבאמת יש להשם נחת ממעשינו
הוא נפעל ממעשינו. חלילה. אלא שאנחנו שואלים תארים מעולם המושגים שלנו, כדי לתאר כביכול את המצב בעולם הרוחני. כל שמות האלוה הם סיפורים ותארים נוספים על עצמותו, הם לא עצמותו התברך, אלא גילויים שלו, שכולם שאולים מהפעלויות שהנבראים נפעלים מגזרותיו וממעשיו. כך הוא נקרא רחום, כאשר ייטיב לאדם אשר קודם לכן היו אנשים מרחמים עליו בצר לו. אתה רואה בן אדם סובל, ופתאום הוא יוצא מאפלה לאורה, אנחנו אומרים השם ריחם עליו. למה אנחנו אומרים השם ריחם עליו? כי אנחנו ריחמנו עליו, ורצינו שהוא יצא מסבלו אל התענוג, מהאפלה אל האורה. למה רצינו? כי ריחמנו עליו. אז כשהוא יוצא מאפלה לאורה, וזה נעשה על ידי ההשגחה, אנחנו לוקחים מעצמנו את הרחמנות ומייחסים אותה לבורא. ומייחסים אנו לאלוה רחמים וחמלה. אם כי, לפי מהותם בנו אין אלה כי אם חולשת הנפש והיפעלות טבענו, דבר אשר לא ייתכן בו יתברך. כי הוא שופט צדיק, הגוזר על האיש האחד עוני ועל חברו עושר, בלא שתשתנה עצמותו. כשאנחנו מתאכזרים או מרחמים, זה יוצר שינוי בנו. ואצל הבורא אין את זה. לא מתוך שנתעוררו בו רחמים על האחד, ולא מתוך שכעס על חברו. ומעין זה אנו מוצאים אפילו בשופטי בני אדם, אשר בבוא דברי ריבות לפניהם ישפטו על פי החוק, ולפי זה יצאו בעלי הדין מלפניהם, הללו שמחים כשהם זוכים בדין, והללו עצובים כשהם יוצאים חייבים בדין. ככה אלוה מכונה אצלנו לפי בחינת פעולותיו, פעמים בשם אל חנון ורחום, ופעמים בשם אל קנה ונוקם. להבדיל. זה שופט קפדן. זה שופט רחמן. זה מורה אכזרי, אומר התלמיד שלמד אצלו שנה שעברה לתלמיד שמגיע עכשיו לכיתה. זה מורה רחמן. למה הוא קורא לו רחמן ולא אכזרי? כי המפגשים שהיו לו איתו, היו מפגשים שגרמו לו צער או תענוג. עכשיו, אם אנחנו בודקים אצל השופט, שופט קפדן, שופט רחמן, שניהם שופטים על פי החוק. אם הוא לא שופט לפי החוק, הוא לא שופט. אלא שזה נזדמנו לו יותר מקרים של זכאי, ולזה נזדמנו יותר מקרים של חייב, אבל הוא שופט על פי חוק. ואשר לכלל כל התארים המיוחסים לאלוה, חוץ מן המיוחסים לשם המפורש, שלושה הם סוגיהם. יש שלושה סוגים של תארים. תארי הפעולות, תארי היחס ותארים שוללים. אז תארים שוללים כבר למדנו ברמב״ם. מה הם תארי יחס ותארי פעולות? תארי הפעולות שאולים מן הפעולות הבאות מאת האלוה על ידי סיבות אמצעיות טבעיות. למשל, השם מוריש ומעשיר, משפיל אף מרומם. וחנון ורחום, וקנה ונוקם, וגיבור ושדי, וכדומה לאלה. מה זה תארים של פעולות? אנחנו רואים מה קורה לבני אדם בעולם. באופן טבעי, אנחנו רואים מה עובר עליהם. אנחנו מייחסים את הפעולות האלה לבורא. אז הוא נהיה עני, אז השם מוריש. הוא נהיה עשיר, אז השם מעשיר. אלו תארים שאנחנו מייחסים לבורא על פי הפעולות שמתגלות לעינינו. ומה הם תארי היחס? כמו ברוך ומבורך ומהולל
וקדוש ורם ונישא. מה זה התארים האלה? זה לא תארים על דרך הפעולות, וזה לא תארים של שלילה, אלה תארים חיוביים. מה הם התארים הללו? אינם אלא דברי הארצה, בהם ירוממו בני האדם את האלוה. זאת אומרת, בני אדם מבקשים לרומם את השם. איך הם עושים את זה? הרי אין להם השגה בעצמותו. אז הם אומרים שהוא קדוש ורם ונישא וגדול ונורא. ואם היו תארים אלה מרובים, והשם כמה הוא? אחד. אין הם מחייבים ריבוי באלוה, ואינם פוגעים באחדותו. למה? כי הם לא תארים של הבורא. הם תארים של הבורא בפי הנבראים. זו הדרך שלי לבטא את הבורא. כי אלה הם המושגים שלי. אבל זה לא שאני אומר שהוא מה שאני אומר. אלא שכשתהיה לי, כדי שתהיה לי בו השגה, אני אומר תארים על דרך החיוב. מה הם תארי שלילה? תארי שלילה זה אינסוף, נכון? זה לא מורכב, לא כפוף לזמן, נכון? הוא, רבי יהודה הלוי, מציג תארי שלילה במובן אחר. כשאנחנו אומרים שהשם הוא אחד, זה תיאור על דרך השלילה או על דרך החיוב? אחד. זה על דרך השלילה או על דרך החיוב? חיוב, חיוב לכאורה. חי, ראשון, אחרון. ואשר לתארים השוללים כמו חי ואחד וראשון ואחרון, לא תואר בהם האלוה, כי אם למען ישולל ממנו הפחם. זה לא שכשאנחנו אומרים השם אחד, אנחנו מתכוונים לתאר את הבורא. אנחנו מתכוונים להגיד שאין שניים. לא כדי להחסם לו בהוראתם השכיחה אצלנו. כי אנחנו איננו רואים חיים כי אם במקום שיש בו תחושה ותנועה. והאלוה מרומם מעל אלה. כל המושג של תנועה ותחושה, אלה מושגים שקיימים בתוך החומר. חיים זה תנועה ותחושה. עכשיו אני שואל אותך, הבורא נע וחש או לא? אז הוא לא חי. מה זאת אומרת לא חי? נכון, הוא באמת לא חי. רק שבעולם שאין לנו מה זה לא חי, מת. ואת זה אפשר לומר רק על מי שהייתה בו תחושה ותנועה, הוא פסקה. אבל מי שמעולם לא הייתה בו תנועה ותחושה, אפשר לכנות אותו מת? לכן אנחנו אומרים חי. אנחנו אומרים חי כדי לשלול את המוות. אנחנו אומרים אחד כדי לשלול את השניות. אז לכאורה זה תואר על דרך החיוב, אבל כל תכליתו היא השלילה. ואם אנו מתארים אותו בתור חי, אין אנו מכוונים בזה כי אם לשלול ממנו תכונות הגופים הדוממים או המתים. כי אכן לפי הסברה הראשונה של האדם, כל שאינו חי, הוא מת. אולם השכל אינו מחייב סברה זו. החושים מחייבים סברה זו, לא השכל. כך למשל, לא נייחס לזמן את החיים, לא מפני שהזמן מת. כי מפני שאין החיים והמוות נכנסים בגדרו. תגיד, הזמן, הוא חי או מת? איזה טעם יש לצבע אדום? לא, ירוק אני יודע איזה טעם. לצבע אדום. איזה טעם? כנס של 1,000 שקל. נכון? אדום. זאת אומרת,
אתה לא יכול לשאול שאלה מעולם מושגים א' על עולם מושגים ב'. את זה השכל מבין. השכל מבין שהזמן הוא לא חי ולא מת. הוא מעבר למושגים האלה. כמו שמאמרך, האבן אינה חכמה, לא יתחייב כי תתאר את האבן כנבערה מדעת. אם היא לא חכמה, היא טיפשה. וכשם שהאבן עומדת במדרגה נמוכה מכדי שתתואר בחוכמה ובבערות, כך העצם האלוהי מרומם מכדי שיחולו בו החיים והמוות. כשאתה אומר שהאבן לא חכמה, מה זה אומר? שהיא מתחת למושג החוכמה. מושג החוכמה נעלה מעולם הדומם. הבורא נעלה מעולם החיים והמוות. אז למה אני לא אומר שהוא לא חי? כי בעולם שלנו לא חי זה מת. לכן אנחנו אומרים שהוא חי כדי ללמד שהוא נעלה מעולם החיים והמוות. וכן לא יחולו בו גם האור והחושך. אחי משאלנו השואל, העצם האלוהי, מה הוא? מאיר או אפל? לא נוכל לענות. נענה על דרך העברה. מה זה דרך העברה? משל. מאיר. למה אתה אומר מאיר? מיראתנו, פן יתפס השואל לסברה, כי כל שאינו אור הוא חושך. וחושך זה סמל ההיעדר. והבורא הוא מחויב המציאות. אז אם בעולם שלנו כל עצם מאיר, אתה לא יכול להגיד שהבורא הוא חושך. אולם על צד האמת, היה עלינו לענות רק בגופים יחולו האור והחושך, אבל העצם האלוהי אינו גוף ולכן אין לתארו בתואר אור וחושך, כי אם על דרך הדימוי הוא כדי לשלול ממנו תואר הנחשב אצלנו לחיסרון. ובדומה לזה היה עלינו לענות רק בגופים הטבעיים יחולו החיים והמוות, אולם העצם האלוהי מרומם וניסה מזה. אך אם יאמר עליו, חי ולא בחיים כחיינו אנו. זאת היא באמת כוונתנו בזה. חד ולא בחושבן חד. לא אחד שיש לו שני. אחד שאין לו שני. נכון? אומרים את זה בבוקר, נכון? והוא אחד ואין שני להמשילו, להחבירה. כי אנחנו מעולם לא הבינונו חיים מלבד חיינו. והרי זה כאילו אמרנו, איננו יודעים מהו האלוה. אם הוא לא חי ולא מת, אז מהו? לא יודע. אז לכן אנחנו מתארים בפינו אל חי ואלוהים חיים. וזה אינו איפה כי אם כינוי נגדי לתואר נעבדי האומות עובדות האלילים שהם אלוהים מתים. אשר אין כל פעולה יוצאת מהם. וכן איננו אומרים על האלוה האחד, הוא כבר לא פה, נכון? כי אם למען שלול ממנו את הריבוי, לא למען נייחס לו את האחדות, כי אחדות היא חיבור, היא מורכבות. אז אנחנו נכנסים במורכבות כדי להתנגד לריבוי. אחד ואין שני. כי האחד אצלנו הוא דבר המורכב מחלקים דומים. כאומרך, עצם אחד, שריר אחד, גוש מים אחד, גוש אוויר אחד, וכן אתה אומר בנוגע לזמן על דרך הדימוי לגוף המחובר מחלקים, יום אחד ושנה אחת. אז אנחנו אומרים, כי אלף שנים בעיניך, כי יום אתמול כי יעבור. זאת אומרת, אנחנו, זה אלף שנה, אבל אצלו זה יום אחד. אבל ליום יש גם חלקים. זה רק להסביר שהוא מעבר לזמן. הרי שאין אנו אומרים אחד על האלוה, כי אם כדי לשלול ממנו את הריבוי, וכן אנו אומרים עליו ראשון.
לשלול ממנו את ההתאחרות, לא לייחס לו תחילה. וכן אחרון, לשלול ממנו את הכליה, לא לייחס לו סופיות. כל התארים הללו אינם דבקים בעצמות האלוה ואינם מחייבים בו ריבוי. אז אנחנו כבר יודעים מה זה תארים יחסיים ותארים שוללים, נכון? ותארים של פעולות. מה הם התארים המיוחסים לשם המפורש? לעצמותו. אשר לתארים המצורפים לשם המפורש יתברך, הם המורים על היות כל הברואים מעשי האלוה, אשר יצרם בלא סיוע אמצעים טבעיים, וכך יוצר ובורא ועושה נפלאות גדולות לבדו, הם תארים המורים כי הכל נעשה בעצתו וברצונו לבד, בלי סיבה אחרת כאמצעי. וייתכן כי לזה נתכוון האלוה באומרו, והרא אל אברהם באל שדי. זאת אומרת, בדרך הכוח והשלטון. כמו שאמר הכתוב, לא יניח לאיש לעושקם ויוכח עליהם מלאכים. לא בדרך הנס שהוא בריאה אשר ברא אלוה כבניסים אשר עשה למשה ולישראל. כי למשה ולישראל עשה אלוה ניסים אשר לא השאירו ספק בלב, כי בורא העולם רק הוא ברא את הדברים ההם בריאה חדשה, מכוונת ראשונית, כך מכות מצרים, קריאת ים סוף, המן, עמוד הענן ועוד. כל אלה נעשו להם לישראל לא על היותם גדולים מאברהם, יצחק ויעקב, כי אם היותם קהל רב אשר הספק מצא לו מקום בליבותם. אומר רבי יהודה הלוי, אתה יודע למה השם עשה ניסים במדבר יותר ממה שעשה לאבות? לא מחיוב, משלילה, לא ממעלה, מחיסרון. מי צריך ניסים גלויים? מי שהניסים הנסתרים לא מיוחסים אצלו לבורא. מי שמספיק לו ניסים נסתרים בשם שדי, בצמצום, בדרך הטבע, כדי לדעת שזה הבורא, לא זקוק לניסים גלויים. לכן ליחידים שהיו במדרגה גבוהה הוא נראה באל שדי, אבל במדבר שמדובר בהמון, הסיכוי שההמון ייפול בספקות הוא הרבה יותר גדול, לכן עשה להם ניסים גלויים. והאבות לעומת זה היו מאמינים באמונה שלמה וברי לבב, עד אשר אילו מצאתם רק רעה כל ימיהם, לא הייתה אמונתם באלוה נפגמת ולא היו נצרכים למופתים. כשרע לבן אדם, אז הוא אומר, ריבונו שלם, תן לי סימן שאתה פה. למה? כי הוא אומר, הרע זה לא ממנו. אבל מי שמרגיש את השם גם ברע, לא צריך סימן. הוא יודע שהשם פה. אבל זו הייתה מדרגת האבות הקדושים, ולא טובים אותה מאיתנו. והננו קוראים לאלוה בשם חכם לבב, כי השכל הוא עצמותו, והוא הוא השכל. לא שהשכל תואר לו, שכל חוכמה. אנחנו והחוכמה זה שני דברים נפרדים. כי יכול להיות אני ולא חכם. נכון? למשל כשהוא מתדלק. אז פתאום רואים שיש הוא ואין שכל. זה שני דברים. הוא וחוכמתו אחד. הוא ומחשבתו אחד. הוא ומציאותו אחד. אז למה אנחנו אומרים לו חכם לבב? זה תואר פעולות. כשאנחנו רואים את העולם ואת ההנהגה, אנחנו אומרים הוא חכם לבב. פה שואל הכוזרי שאלה, ומה תעשה בתארים שהם גשמיים יותר מאותם שהזכרת? שמתם לב שהוא לא הזכיר תואר מגשים אחד שמופיע בתורה? כגון רואה ושומע ומדבר וכותב על הלוחות ויורד על הר סיני
ושמח במעשיו ומתעצב אל ליבו, הכי גשמי שיש. זה כתוב בתורה. מה תעשה עם זה? אומר החבר, האם לא המשלתי את האלוה לשופט צדק שאין דופי במשפטיו? נכון, ככה הסכמנו? שופט כזה, את יבואו רווח והצלחה לאחדים מבני אדם על ידי פסק דינו. אומרים כי הוא אוהב את האנשים מהם ושמח בהם. ואת יגזור על אחרים כי יארס ביתם. קרא ביידיש יחרב ביתו, נכון? טוב, רבי יהודה הלוי מגיע מהחברה הערבית, כן? כי יארס ביתם וימחה זכרם. אומרים עליו להפך, כי הוא שונא את האנשים ההם וכועס עליהם. כי בדרך כלל כשאדם הורס ומחריב, זה כי הוא כועס ושונא. ובדרך כלל כשהוא משמח ומרחם, זה הולך עם אוהב. זה העולם שלנו. ומפני שהאלוה לא יעלה מאיתו דבר מכל אשר יעשה או יאמר. אומרים עליו שהוא רואה ושומע. למה אני אומר השם רואה ושומע? כי בעולם שלנו הידיעה תלויה בראייה ובשמיעה. אז איך אנחנו יודעים וידע אלוהים? איך אנחנו יודעים שהשם יודע? מכנים זאת רואה ושומע. עיני השם אלוהיך בה. ובהיות האוויר ושאר הגופים נפעלים לפי רצונו ומקבלים צורה על פי מאמרו, כשם שהצטיירו השמיים והארץ בדברו, יאמר עליו כי הוא מדבר וכותב. אשר לצורות הרוחניות הנקראות כבוד השם, מצטיירות הן מן הגוף הדק הרוחני הנקרא רוח הקודש, פעמים יקרא כבוד, וזה על דרך האסתר. וזה הכוונה וירד השם על הר סיני. כשכבודו מתגלה לנבראים, זה נקרא שהשם יורד. כי בעולם שלנו, כשהדבר נעלה מאיתנו, אנחנו לא רואים אותו. מתי אנחנו רואים אותו? כשהוא מתגלה אלינו. הכיוון שאנחנו אומרים שהבורא נעלה מבני אדם, כשהוא מתגלה זה נקרא יורד. כלומר, רבי יהודה הלוי מסביר לנו את המורכבות שבתארים שאנחנו פוגשים, גם בדיבור וגם בתורה וגם בנביאים וגם בכתובים. שככל שהאדם מעמיק יותר ומחכים יותר, הוא מבין שהתארים, ככל שהם יותר גשמיים, הם יותר רחוקים מהבורא. והם נאמרים כי דיברה תורה בלשון בני אדם, כמו שאומר הרמב״ם, שיהיה לאדם משהו שבכל זאת הוא מסוגל להשיג בדעתו. אבל התארים האמיתיים, גם לפי רבי יהודה הלוי וגם לפי הרמב״ם, הם על דרך השלילה. לסיום, נביא את דבריו של רבנו בכי עליו השלום. וכך הוא כותב. וצריך שתבין מעניין הבורא שאין כמוהו דבר. ברגע שאין כאלוהינו, פסקה הגדרה. כי אם אין כאלוהינו, למי תדמיוני וישווה? כל תואר הוא השוואה או צירוף של השוואות. ואם אין כאלוהינו, וצריך שתבין מעניין הבורא שאין כמוהו דבר, וכל אשר תספר אותו בו מן המידות, צריך שתבין מהם ריחוק שכנגדם ממנו. שזה מה שאומר רבי יהודה הלוי. כאשר אמר אריסטו, השוללות במידות הבורא יתברך, אמיתיות מן המחייבות. מפני שכל מה שמחייבים לעצם כבודו מן המידות, איננו נמלט ממידות העצם. ובורא העצם והמקרה לא תשיגהו מידה ממידותם בעצם כבודו. מי שאין אצלו עצם ומקרה, אי אפשר לבעלי העצם והמקרה להגדירו. וזה מה שכותב רבי יהודה הלוי. וכל המרוחקות ממנו מן המידות, הן אמיתיות בלי ספק, והן הנאותות לו.
עד כאן להיום.